חז"ל הקדושים אומרים, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. זאת אומרת שאם אתה לא תרים את העיניים לשמיים ותבקש מאבא, תעזור לי עם שמירת הברית. אבא, אני לומד תורה כבר, תעזור לי עם כעס. יכול להיות שתלמד תורה ואתה תהיה כועס על אשתך כל החיים. יכול להיות שאישה הולכת לשיעורים ורואה סרטונים ואוהבת הכל, אוהבת את בורא עולם גם, אבל אם היא לא תרים את העיניים לשמיים ותבקש עזרה, אם אבא לא עוזר, אין להצליח, אין הצלחה. גם שום רב לא יכול לעזור לך אם בורא עולם לא עוזר לך. כי חז"ל הקדושים חתמו, אלמלא הקדוש ברוך הוא, אם בורא עולם לא יעזור לך, לא תצליח. לא תצליח עם ההימורים, לא תצליח מול הסמים, לא תצליח לשמירת הברית, לא תצליח עם הזוגיות שלך בבית, עם החינוך הילדים, לא תצליח בכלום. מה אני צריך? מה צריך הגברת? להתחיל להרים את העיניים לשמיים.